משבר הקורונה חשף בעוצמה רבה את מערכת היחסים המורכבת שבין השלטון המקומי לשלטון הארצי, הממשלה. מורכבות שקיימת כבר לא מעט עשורים. מדינת ישראל היא אחת המדינות הריכוזיות ביותר בעולם המערבי. ומעמד השלטון המקומי בה חלש בהשוואה למדינות אחרות. כך למשל, מבין כלל מדינות ה-OECD ישראל מדורגת במקום הנמוך ביותר. כלומר, כמדינה הכי פחות מבוזרת. לאורך השנים התקבעה התפיסה שהשלטון המקומי בישראל הוא זרוע הביצוע של הממשלה. ולמעשה, החלטות הקשורות לתחומי החיים של התושבים, כמו חינוך, תחבורה, ניהול תקציב וניהול כוח האדם ברשויות, מוכתבות מלמעלה. אגב, בניגוד מוחלט לרוב מדינות העולם המערבי, שמזמן כבר הבינו שהשלטון המקומי הוא לא קבלן ביצוע, אלא גוף דמוקרטי, עצמאי, ואף הגנו זאת בחקיקה ואמנות בינלאומיות. ממחקר שהושלם לאחרונה במכון הישראלי לדמוקרטיה, עולה כי הצורך בביזור סמכויות לשלטון המקומי בישראל הוא קריטי ומוכח כאפקטיבי. משום שזהו המנגנון השלטוני הקרוב ביותר לחיי האזרח. הוא מחובר לשטח ולמרחב המקומי, ויש לו היכרות אופטימלית עם הקהילה וצרכיה. לא במקרה זוכה השלטון המקומי בישראל לאמון גבוה בהרבה מהממשלה, הכנסת והמפלגות. ואם למדנו משהו ממשבר הקורונה, הוא שבלי אמון, הכל פשוט יכול לקרוס. וכשאנחנו אומרים ביזור, זה מתחיל בסמכויות ביצוע. הממשלה בישראל מחזיקה בסמכויות רבות מדי, ומסרסת את יכולת השלטון המקומי לנהל את ענייניו בהתאם לרצון התושבים. זה בולט במיוחד בתחום החינוך, כשהממשלה מקבלת החלטות מבלי להבין מה קורה בשטח. לא במקרה ארגון ה-OECD מקים את ישראל בקבוצת המדינות הריכוזיות ביותר בתחום החינוך. ביזור סמכויות בתחום החינוך, הכולל שיתוף הרשויות המקומיות ומנהלי בתי הספר בקבלת החלטות, יביא לניהול גמיש ומוצלח יותר, שגם תואם את צרכי התלמידים וההורים. וזה ממשיך בניהול התקציבי. הרשויות המקומיות בישראל נתונות לרגולציה מחמירה על האופן שבו הן יכולות לנהל את התקציב שלהם. גם כאן ישראל מדורגת ב-OECD כמדינה הריכוזית ביותר מבחינה פיננסית. לצורך העניין, 95% מהמיסוי המקומי בישראל נקבע על ידי המדינה, לעומת ממוצע של 8% בלבד במדינות ה-OECD. לא סתם חלק ניכר מהרשויות המקומיות סמוכות על שולחן הממשלה באופן קבוע. התופעה הזו של תחנונים לקבלת תקציבים מהשלטון המרכזי חייבת להיפסק. אז מה צריך לעשות מחר בבוקר? דבר ראשון, לאפשר גמישות ולהעניק לראשי הרשויות סמכות לנהל את חיי התושבים באופן עצמאי ובלתי תלוי. דבר שני, לחזק את הסמכויות שלהם בתחומים רבים, כמו חינוך, תחבורה, תכנון ובנייה, וכן, גם מענייני דת ומדינה. ולבסוף, לקדם ביזור סמכויות פיננסי, כך שהרשויות ינהלו את תקציביהן באופן עצמאי וגם יישאו באחריות במקרה של גירעונות. מהלכים אלה, שיובילו לחיזוק האוטונומיה המקומית, מוכחים כמהלכים שמעצימים גם רשויות חלשות. אבל יתרה מכך, יטיבו עם כולנו, האזרחים, גם בתקופת משבר הקורונה, ובוודאי בימי שגרה מבורכת שכולנו מייחלים לבואה.